17 שעות לפתיחת המונדיאל ברוסיה. היום מתקיים במוסקבה כינוס של פיפה. זה קורה יום לפני פתיחת הגביע העולמי בדרך כלל, והנשיא פוטין מתייחס לאירוח וליום המיוחד שהוא חיכה לו 4 שנים. Я хотел бы особо отметить верность Международного футбольного союза принципу «спорт вне политики». Россия всегда придерживалась таких подходов и стремится к самому тесному взаимодействию со всеми, кто настроен на развитие и укрепление созидательного начала спорта. Наша страна готова принять у себя чемпионат мира FIFA. Welcome to Russia. Thank you so much. עורך הדין אריאל בולשטיין, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מומחה לרוסיה, ישראל היום. טוב, אריאל, המונדיאל צריך לומר, הוא מקפצה חשובה לכל מדינה שמארחת אותו, אבל במקרה של רוסיה יש כאן עוד כמה היבטים, בטח ובטח כשאנחנו מדברים על פוטין. בוודאי, אומרים שהמונדיאל זה חג לכל אוהדי הכדורגל, אבל יש אחד שבוודאי ישמח מחר יותר מאשר כל היתר, וזה כמובן פוטין. בשבילו זו חגיגה פרטית. לא צריך לשכוח, הוא משווה את עצמו כל הזמן אל מול ברית המועצות ההיסטורית. הוא קרא להתפרקות של ברית המועצות, הטרגדיה הגיאופוליטית הגדולה ביותר, להביא לרוסיה משהו שגם ברית המועצות לא הצליחה. מעולם בברית המועצות לא ערכו את המונדיאל, בשביל פוטין זה הישג עצום. וזה לא היה פשוט, כן? כי אחרי, שמענו במהלך השנים האחרונות, מאז שהוכרז שרוסיה תארח את המונדיאל הזה, שהיו גם ניסיונות שזה לא יקרה שם. יתרה מזאת, כל הרפתקה חיצונית של רוסיה בין עם ההתקפה על אוקראינה, או פעילות חתרנית כזו או אחרת בבריטניה, מיד גררה איום בכך שהמונדיאל יילקח מהרוסים. וסופו של דבר זה לא קרה. חלק מהעניין זה כמובן גם הכסף. הרוסים שפכו סכום עצום. 14.2 מיליארד דולר. זה הרבה יותר מאשר עלות של כל אירוח מונדיאל בעבר. רק לשם השוואה, המונדיאל בדרום אפריקה עלה בסביבות 4 מיליארד דולר. ולמדינה שנמצאת במצוקה כלכלית, כמו רוסיה? זה בכלל לא שיקול. לא שיקול. בשבילם לארח את המונדיאל שווה כל סכום שבעולם. אף אחד לא סופר את הכסף הזה. בימים האחרונים סללו דרכים. הרי ברור שהאספלט הזה כעבור חודש ייזרק, אף אחד לא יזדקק לו. בשביל ההצגה הגדולה, מוכנים לשלם כל סכום. תשמע, הסיפור של הכדורגל מתחבר מאוד גם לכל הסיפור הגיאופוליטי והכלכלי של רוסיה, כי לתוך הסיפור הזה של הכדורגל, הרי גם נקשרת גם כל סוגיית הגז, נכון? של גזפרום, שהיא אחת הספונסריות העיקריות של פיפה בעצם. של פיפה ושל ליגת האלופות למשל, כן, הרוסים הבינו שהכסף והספורט הגדול הולכים ביחד, ושני הנתיבים האלה מובילים בסופו של דבר לשדה הפוליטי, ושם כמובן פוטין רוצה למצוא את עצמו, ואם יש שני דברים שיקלקלו למחר את החגיגה, אחד, כשהוא יסתכל בטקס הפתיחה ימינה ושמאלה, הוא לא יראה לצדו מנהיגים גדולים מהעולם, יגיעו בעיקר נשיאים של מדינות חבר העמים, כמה נציגים של אמריקה הלטינית, סעיד חרירי, השכן שלנו מצפון, אבל מנהיגים גדולים יחרימו. למרות שהוא יכול לרשום ניצחון, אריאל, כי בעצם היו הרבה כאלה, הרבה מדינות שאימו שהם לא יגיעו, אבל בכל זאת כולם מתייצבים. הספורטאים כמובן יגיעו, אבל ראשי המדינות, אלה שבדרך כלל עושים את ההצגה הגדולה לתקשורת, מחר יחרימו את הטקס. והעניין השני שבוודאי יקלקל, הנבחרת הרוסית ממש לא ברמה הגבוהה, ואף על פי שהיום הפטריארך של הכנסייה הפרובוסלבית אמר שצריך להתפלל להצלחת הנבחרת, כנראה גם זה לא יעזור. תגיד, מה, משחק ראשון נגד ערב הסעודית, כנראה אנחנו רואים את האוהדים של סעודית. ויורש העצר של ערב הסעודית יגיע למשחק. ומה החיבור הזה, קח אותנו לרגע מהכדורגל לחיבור הגיאופוליטי בין סעודיה לרוסיה? סעודיה מנסה בשנה האחרונה לחזר אחרי הרוסים. לפני כחצי שנה הייתה משלחת עצומה מסעודיה שכללה כ-300 אנשי עסקים מובילים, הגיעה לרוסיה, וכנראה גם הם דיברו על נושא הכסף ולא רק על הספורט. מעניין. טוב, שיהיה חג כדורגל שמח לכל האוהדים. תמיד. נמשיך לעקוב, אריאל, תודה רבה לך, לילה טוב.